לילה טוב, אבי. לילה טוב, אדר, מה העניינים? בסדר גמור. אז תראה, למי שעוקב אחרי כל מה שקורה, אני מניחה שיש תשובה ברורה למה אילון מאסק מחליט לבצע מהלך כזה. אבל אני שואלת אותך כמומחה, האם יש סיבה נוספת לטוויטר, חוץ מהמלחמה הזאת, לבצע מהלך כזה, ואיך זה בעצם ייראה? תראי, הסיבה היא, קודם כל, היא די ברורה גם, היא גם יחסית די צפויה. כל מי שמכיר את אילון מאסק, או חקר עליו, או שעוקב אחריו מספיק זמן, יודע שמהלך שהוא בוחר לעשות, הוא יצליח, ואם יש במהלך הזה פוטנציאל, אז שווה גם מבחינת אילון מאסק לעשות אותו. אנחנו מכירים אותו בתור אחד שפורץ גבולות, גם בתחומים שהוא פחות מכיר, או שהוא היה בהם לפני, וכאן בתוכנית פורץ הזאת... פורץ כותרות גם, יש לומר. קבוע, קבוע לגמרי. וכאן בתוכנית הזאת, אנחנו באמת אז התרענו שהתגובה של טוויטר עוד תגיע. באמת אמרנו את זה. נכון. לגבי אז שלינקדין כמו נכנסו ככה לפינה אישית עם אותו עובד חדש של אילון מאסק, אז זה הגיע. השאלה היא אם זה יצליח או לא, חשוב מאוד לומר שלינקדין כבר, באמת אחד הדברים שהיא מזוהה איתם הכי הרבה, זה כל מה שקשור לפרסום משרות, כל מה שקשור לחיפוש עבודה. היום כאן בארץ, גם כשמדברים היום הרבה פעמים על לינקדין, מדברים על לינקדין כפלטפורמה לחיפוש עבודה. בטח, הרבה... לגמרי. נכון. ותקן אותי אם אני טועה, אבל זה המודל העסקי העיקרי שיש ללינקדין, לא? זה מודל עסקי שאפשר להוסיף עליו גם את כל מה שקשור לסלס נביגייטור ואת הגיוס ואת הקידום הממומן שיש בלינקדין. רק שכן, חד משמעית, היום פרסום משרה בלינקדין מתחיל עם $10 ליום, לא סכום מבוטל לפרסום משרה, בטח שלחברה יש לפעמים עשרות תקנים בחודש או בשבוע. ואנחנו היום מדברים על זה שלינקדין היא נכון שיש עוד פלטפורמות שעושות את זה, כמו גלאסדור וככה מוכרות יותר ופחות, רק שבסופו של דבר, לינקדין כיום היא מעל כולם בפער, כולם יודעים את זה, וכשבא למעשה גוף כמו טוויטר, עם אילון מאסק, עם כל ה... אנחנו לא... אני, הרבה פעמים מדברים איתי על אילון מאסק, ואני אומר, אנחנו לא יודעים אפילו למה לצפות, זאת אומרת... כן, אני... יש לו הרבה מאוד משאבים, הרבה מאוד יכולת, הוא די יכול לעשות מה שהוא רוצה. אני בטוחה שלינקדין לא, אתה יודע, לא נשארים בשקט, הם נלחצים מהמהלך הזה. נלחצים. אבל רציתי לשאול אותך, המצב של טוויטר לא ממש מזהיר בימים האלה, גם בגלל כל מיני דברים שקרו עם אילון מאסק. אם אתה חושב שהמהלך הזה הוא נטו תחת המלחמה, או שיש בו גם איזשהו פן כלכלי? תראי, על פניו זה נראה שזה מגיע ממש מאיזשהו פן אישי, כאילו כמו מהלך אולי שהוא לא מחושב מספיק, או שצריך לחשוב עליו עוד, זה נראה על פניו. אני אומר, חבר'ה, בסופו של דבר אילון מאסק יודע מה הוא עושה, אני חושב שיש פה כן איזשהו פן כלכלי, צריך לקחת בחשבון שהיום גם פרסום משרה בטוויטר, הוא גם יש לו עלות מסוימת, הרבה יותר נמוכה מהעלות שלינקדין מציעה. טוויטר כבר כיום מכניסה כסף מהמהלך הזה, ממש זה הולך לשם, וחשוב מאוד לומר שלטוויטר יש את הקהל שלה בסופו של דבר. יש את הקהל שלה, אנחנו יודעים שבעלי חברות, אנשים שהם משפיעים מאוד, הם אנשים שהם מצייצים באופן יומי ולפעמים באופן שעתי. וכאשר הם משתמשים בפלטפורמה הזאת של טוויטר, אילון מאסק לקח פה, זה יכולה להיות הפריצה שלו, וזה יכול להיות גם מהלך שבסוף ייגנז. רק יש כאן את הפוטנציאל, מרגישים אותו, אנשים שהם מאוד בעלי השפעה, אנחנו מכירים גם מנכ"לים כאן בישראל, כמה הם משתמשים בטוויטר כל הזמן, זה יכול להיות באמת ללכת למקום כזה, שבאמת טוויטר תוכל להסתכל בלבן של העיניים ללינקדין, בכל מה שקשור לפרסום משרות. אני מאוד מסכימה איתך, אני חושבת שאתה יודע, כולם נמצאים שם, אז אם כבר נמצאים שם, אני רואה עכשיו חברות, אתה יודע, יש כאן הסתכלות כלכלית לחלוטין. לחלוטין. אני רואה חברות לוקחות את התקציב שלהם ואו מחלקות אותו, במקום לשים את כולו בלינקדין, או באיזשהו שלב מעבירות את כולו לטוויטר. יש כאן באמת הצערה מעניינת, נכון, ווואלה, נכון, אני סקרנית נכון, לראות נכון. לאן זה ייקח. חד משמעית, ואני רוצה רק להגיד לך דבר אחרון, אדר. כן. בסוף, היום חברות, הן באמת מחלקות את התקציבים שלהן. וכאשר הם באים אומרים, אוקיי, בואו ניתן לזה הזדמנות, ובואו ננסה גם את הפרסום משרות של טוויטר. ברגע שהם יראו שדבר כזה מצליח ועובד בשבילם, אין שום סיבה שהם יעברו לטוויטר גם באופן טוטלי. כן, כן. טוב, האמת שמאוד מסקרן אותי לראות איך זה ייגמר. גם אותי. תודה רבה, לילה טוב, אבי. תודה, אדר, לילה טוב.